החלום להקים בית בגליל. התעורר. לא בכל יום אתה מקבל כזו הזדמנות, הזדמנות ייחודית לעשות שינוי בחיים, וזה קורה כאן בארץ הגליל. לא שאלו אותי שנים אם אני יהודיה או לא. למה את הולכת עם מכנסיים? אנחנו צריכים לצייר עץ, שזה אמור לסמל כל מיני דברים. הסיפור האמיתי מאחורי ועדות הקבלה ביישובי הגליל. כדאי לבוא להתרשם ולדעת, לנשום, להריח, לראות.